מה עכשיו? יש פה חבר'ה מנעים קוקו, אני רואה, הוא לא שואל שאלות. אתה לא רוצה לשאול שאלה? אתה לא רוצה לשאול שאלה? אני כבר שנה חוזר בתשובה בערך. ברוך השם. ולמה אתה מחביא את זה? מחביא? למה מחביא את זה? כי אם אתה הולך עם קוקו זה לא ניכר שאתה חוזר בתשובה. למה? כיפה וציצית זה לא... זה טוב מאוד, אבל למה... מה יעזור השיער? מה זה משנה? בדיוק, מה יעזור השיער? מה יעזור? לא יודע. כתוב ברמב"ם שזה לא עוזר באמת, זה בדיוק הפוך. אני אגיד לך את האמת, חשבתי בדרך על הקטע הזה. יאללה, הנה. הבעיה היא שאני נמצא עם מישהי. ומה? ועכשיו היא הלכה לערכים סוף שבוע שעבר. והיא הייתה אנטי, ועכשיו היא קצת באה לכיוון. אם אני אחזור מהרצאה כאן עכשיו בלי שיער, נראה לי שהיא... הבנתי, אז אני מסכים איתך. בפרט שאתם הולכים להתחתן, אני מבין. בעזרת השם. אם זה מה שההמתנה הזאת תועיל בשביל שלא תקבל... אין לי בעיה כבר בשביל שלא תקבל את הסעיף, אז בסדר. תזכרת, אבל איפה אני יכול למצוא הדרכה? אבל אם היא חוזרת משם והיא בעזרת השם יתברך תהיה... חזרה. היא כבר חזרה כן, בסמינר? בעצם שבוע הזה. נו, אז הנה, היא חזרה או לא חזרה? חזרה? לא, היא מוכנה לקבל את זה עכשיו, את השבת ואת טהרת המשפחה. לאט לאט. רגע, ואתם דיסקסתם על זה אנחנו כמעט נפרדנו בגלל שהיא לא הסכימה לבוא לכיוון הזה. לא הבנת. האם דיסקסתם על הנושא שהקוקו חשוב לה מאוד? לא. לא. לא, אבל אני מכיר אותה. היא גם ככה... אתה רוצה אולי לשאול אותה בטלפון אם אכפת לה אם אתה תעשה? היא תגיד שלא, אבל שאני אחזור הביתה זה יהיה אחרת. לא. עכשיו זה אתה, זה כבר לא... לא, אני אומר לך באמת. אז תגיד לה, אבל כשאני חוזר הביתה את לא אומרת משהו אחר. לא, היא תגיד, לא יהיה נעים לה לשבור את ה... לא, אני לא צריך לשמוע, הציבור לא ישמע, אתה תשאל אותה לבד. אם היא תסכים, קידוש השם זה דבר גדול. קידוש השם זה דבר גדול. אז לכן, בוא. תצא רגע החוצה, צלצל, תגיד לי מה היא אומרת. רגע, מה עם הקוקו? קוקו. רגע, תן לו את המיקרופון. דיברתי איתה, היא לא... התעצבנה. התעצבנה? כן, שאני עושה משהו בלי שאני יודע מה, למה צריך וכמה היא אמרה לי אם אתה שואל אותי אז אני אומרת לא, תעשה מה שאתה רוצה. הבנתי. אז בוא תניח לה, תגיד לה אני יודע מה אני עושה ולמרות זאת קיבלתי את דעתך ובינתיים לא הורדתי. ואת רוצה שאני אסביר לך למה זה לא טוב? אז תפתח לה את הרמב"ם בהלכות עבודה זרה. הרמב"ם יש חלק א', זה נקרא מדע האהבה. יש שם הלכות עבודה זרה, עבודת כוכבים. פרק 11 כתוב למה אסור ללכת עם קוקו, כי זה מעשה של כומרים לעבודה זרה. אוקיי. אז תגיד לה שבמקורות שלנו כתוב שזה מעשה של עבודה זרה. זהו, והיום שאתה מבין את זה ויודע, אז אתה רוצה להוריד את זה. אוקיי. חוץ מזה בזוהר הקדוש כתוב שיש מזה קטרוג גדול, כשאדם אוכל עם שיער ארוך. כי החיצונים נתפסים בשערות. כבוד הרב, רציתי רק לשאול, כן. איפה אני הולך 3 פעמים בשבוע לשיעור התורה. כן. בסדר, איפה אני יכול למצוא רב אתה בהוד השרון? כן. הרב יובל מג'עז, הנה זה הבחור, יגיד לך איפה משיגים אותו, בסדר? אוקיי. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה ואלה שצופים בנו באינטרנט, יזכו כולם לבריאות, לשפע טובה וברכה, לפרנסה, זיווגים הגונים, זרע חי וקיים, השראת שכינה, נחת מהילדים, בריאות שלמה ואיתנה, וסייעתא דשמיא, אמן ואמן.